ככה, גמרתי, רציתי ללכת ללמוד במקווה ישראל, ולא היה מי שירשום אותי, אז... באיזה גיל? הייתי 14 וחצי. הלכתי למקווה ישראל, ואמרתי שאין לי מישהו שיכול לעזור לי להירשם. אז אמרתי, אתה צריך להביא מישהו. אמרתי, אין, יש אימא זקנה, ואני לא יכול לסחור אותה לכאן. אז היא אומרת, אתה צריך מישהו אחר שיבוא לעזור לך, אתם צריכים לשלם כסף. כסף לא היה לי. אז הלכתי לתנועת הנוער העובד, למזכירות, וביקשתי שישלחו אותי לאיזה מרכז שיש אוסף של תלמידים שהם מעוטי יכולת. או במקרה שלי, שאני הייתי רק עם אמא שלי, ואמא שלי אחרת הלכה לגור מאחות שלי בקיבוץ. אז שלחו אותי, נתנו לי, אמרו שאני אבוא בעוד חודש או חודשיים, לא זוכר בדיוק, שאני אבוא עוד פעם, ונתנו לי פתק לקיבוץ גינוסר, נתנו לי כסף לנסוע לשם, וקיבלה אותי אישה בשם יהודית, שיותר מאוחר הבנתי שהייתה אשתו של יגאל אלון. ובמקריות, אני אספר את זה קצת יותר קדימה, כשהתחלתי לעבוד בירושלים עם דגים, החלטתי יום אחד לנסוע לקיבוץ עין גב, לברר אפשרות לקבל דגים ישירות מהם, במקום לעבור את תנובה, משום שהמחירים היו מאוד גבוהים בתנובה, ואני רציתי, הייתי לוקח כמויות מאוד גדולות. אז באתי לשם, אז אמר לי הבחור, תשמע, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, משום שיש לנו הסכם עם קיבוץ גינוסר, ואז אם אפשר באיזושהי דרך, אני אדבר איתו עם השותף שלי, ואולי נוכל לעקוף את זה דרך תנובה. אז אמרתי לו שאני הייתי קיבלתי גינוסר, והייתי בחורה בשם יהודית טיפלה בנו, אז הוא אומר, אני מכיר אותה. אני אומר, תשמע, אני לא בטוח שתזכור אותי, והיינו קבוצה של 15 ילדים, בנים ובנות. נפגשתי אותו, היא זוכרת אותי כמו אתמול. למה בעיקר? משום שהמדריך שלנו, המורה ומדריך, בכנרת יש מה שנקרא שרקיה, רוח מזרחית. אסור להיכנס לים. הוא נכנס, ואני הייתי שחיין טוב. והתחיל לטבוע, וזה לא היה כל כך עמוק. אז התקרבתי, אמרתי לו, תראה, אל תיגע בי, אני אעבור מאחורנית, תשים יד על הכתף שלי, נשוך אותך החוצה. אז כמובן שהוא רצה להציל את עצמו, אז דחפתי לתוך המים. ואני הרגשתי כבר את הקרקעית, והרגשתי כבר שדופק לי כאן. ראיתי שאני הולך פה לגמור את החיים שלי, עשיתי סיבוב, יצאתי החוצה, אני למדתי לשרוד טוב מאוד. ואמרתי לו, עכשיו תחכה כאן, אני אדחוף אותך אחורה. ודחפתי אותו עד לתוך החוצה. אז כנראה שבגלל זה היא זכרת, ניצלתי בן אדם ממוות ממש. נקפוצתי אחורה שוב פעם, התחלנו ללמוד, אחרי חודש או חודשיים התחלנו ללמוד, היינו עובדים בבוקר. רגע, רגע. בוא נעשה סדר. אז הגעת לגינוסר, כן. ודיברת עם יהודית אלון, עם מי שהייתה אשתו של יגאל אלון, ותספר לנו רגע במילה מי היה יגאל אלון. יגאל אלון היה אז מפקד ההגנה. 41. הוא היה מחבורה של משה דיין ויצחק שדה. הוא היה מהקבוצה הזאת. הוא היה לפני זה, בזה, במושב. לא זאת השם בדיוק. היא הייתה המדריכה שלנו. והוא היה המורה שלנו. היינו עובדים בבוקר, והכי כיף היה לעבוד כשיוצאים החוצה לשדה. לעבוד. עבודה פיזית. וגם כן יושבים ואוכלים ארוחה טובה, בצהריים חוזרים, הולכים לנוח, ואחרי הצהריים הולכים ללמוד 4-5 שעות כל יום. ובבוקר היה על ידינו פעמון בשביל להעיר את האנשים. אז היינו יוצאים הבוקר ודופקים על הפעמון. אחרי כן מצאנו ג'וב יותר טוב לעבוד בלילה, ובלילה משעה 12, כשהיו עשינו דייג. למה? משום שאז היינו, כשהם מביאים את הדגים בתור הסירה, היינו מחזיקים את הלוקסים. את הלוקס, שזה נורא. היינו נשארים כמה דגים, אז היינו לוקחים אותם החוצה בשבילנו, עושים קומזיץ. היה לנו עוד מקום מעניין לעבוד
הכרם. היה לנו מדריך שם יוצא מן הכלל, ממש היה כמו אבא בשבילנו. לימד אותנו איך לחתוך, איך לגזום, וכשגיינו גורם את העבודה, היה נתנו תמיד חבילה של ענבים. היה בחור מדהים, אני זוכר את זה. היה לנו חיים טובים, היינו ממש, למדנו המון. כשגמרתי ללמוד, עכשיו, מה קרה? ב-78, אני מדבר על תקופה, 77. 47, כן. מתי הייתה השבת השחורה? השבת השחורה הייתה ב-46, נכון? שמעת על השבת השחורה? אחרי זה התחילו כל בוגרי, כל כיתות י"א, שהיו מתנועות הנוער החלוציות, לברוח בבתי ספר ולהצטרף לפלמ"ח, משום שחצי מהפלמ"ח נקרא לבתי סוהר. לנו לא הייתה אפשרות, משום שהיינו קצת צעירים יותר, אז חיכינו לתקופה שנגיע לאפשרות להתגייס. אני הייתי מעוניין ללכת לפלמ"ח בגלל אחי. וב-47, כשהייתה, אני רוצה לחשוב על זה, כשהייתה החלטה של אומת המחודות שיקימו מדינה לשני העמים, אז התחילה נהירה מהגליל, מסוריה, מלבנון, מירדן, מעיראק, ואז איחדו כמה קבוצות כאלה ביחד להקים קיבוץ. אז הביאו אותנו מגינוסר למסדה. למסדה הגיעו שתי קבוצות ממשמרות ועוד קבוצה אחת מעיית משמרות. הם היו הגוף הגדול ביותר. והמם שלנו היה בחור בשם שמחה מקבוצת מזרע. ובתקופה ההיא היו שולחים אנשים לקורסים. והמזכ"ל של החבורה, היינו צריכים ללכת להקים קיבוץ על יד קו המים בנגב. והיו צריכים להוציא אנשים לקורסים, קורס ממקפים, אז תמיד שלחו מהקבוצות הקטנות. כשהקבוצות הגדולות לא, הקבוצות לא רצו ללכת. רצו להישאר עם הקבוצה. אז שלחו אותי ועוד חבר שלי, ביחד לזה, לקורס ממקפים בדליה. אני הייתי בפלוגה של מישהו, קראו לו התרנגול, שמו היה רפי. השם שלו היה רפי, אבל קראו לו התרנגול משום שהוא בא ממושב שגידלו עופות. והצד השני היה בר לב, שהוא היה המפקד של המחלקה השנייה. המחלקה השנייה הייתה ברובה ממושבניקים מעמק יזרעאל. ואחרי 40 יום של לימודים, למדנו, עברנו את הקורס, בחרו כמה אנשים ללכת לעשות קורס חבלנים. אותי בחרו, לא יודע מדוע, מצד שני, אני זוכר שהיו 4 מושבניקים, שאחד מהם היה רפול. ועוד 3 מהמושב על ידם. למה אני זוכר את זה? משום שגמר את הקורס היה, אנחנו לא החלפנו בגדים שם, לא נעליים, לא גרביים, לא כלום. באותם הבגדים היינו חודשיים בלימוד, ככה, כמו שזה. לא התרחצנו כלום. והייתה תחרות של מי נצח להעמיד את הבגד שיעמוד ולא ייפול. שיעמוד, שיעמוד עם זה, בכל מקום. רפול ניצח. וזה זוכר את השם שלו. כשהוא בא להקים את המפלגה שלו, הוא הגיע לרוב היהודי. אז נכנסתי לשמוע מה שהוא רוצה להגיד לנו. בסוף, כשגמר, אמרתי לו, אתה היית בקורס מקים עם בעלה? הוא אומר, כן, מאיפה אתה יודע? אמרתי, אני הייתי עם התרנגול באותה תקופה. אתה ניצחת אז בתחרות, אתה זוכר? אתה זוכר את זה? אמרתי, אתה ניצחת. זו הייתה הפגישה השנייה שלי איתו, ואז לא ראיתי אותו כמובן. כשחזרתי מקורס ממקפים, אז קיבלתי הודעה שאני צריך ללכת לסזון הקטן. שמעת על זה?
אבל תספר מה זה בכמה מילים. תספר מה זה בכמה מילים על הסזון הקטן. אני אספר לך. אני בכלל לא ידעתי מה שזה. אני ידעתי שהייתי צריך לעשות, לעקוב ברחוב שנקין. היה שם מקום שישבו שם כל הבית קפה אחד, שישבו שם כל הבית טרניקים. הייתי צריך לסובב, קיבלתי 2 לירות ליום. 2 לירות ליום. שפועל, פועל טוב, היה מקבל 5-6 לירות לחודש. וקיבלתי בית מלון ברחוב מרכז בעלי מלאכה, פינת, ברחוב מרכז בעלי מלאכה, זה מה שאני זוכר את זה, זה היה מלון עדן. אני הייתי במחנות העולים, כבר הייתי מגויס, ואחרי, הם עוד לא היו מגויסים. אמרו, מה אתה עושה פה? יש לי חופש, אף אחד לא ידע מה ש... הבחור שלום היה גם מולי, והוא היה האחראי עליי, עם עוד מישהו אחר. והוא אמר לי, לא לדבר. אני זוכר, ככה, בוא נגיד ככה, באופן כמעט חלומי, שקיבלנו מישהו, בחור נמוך, שייתן לנו את ההוראות מה לעשות. אני לא בטוח כשאני אומר את זה, אבל אני חושב שזה היה איסר הקטן. אני לא בטוח. אבל אני זוכר שהבחור יותר מאוחר, כשכבר היינו פה, ישבתי, היינו הולכים לזה, לזה, לקונצרטים פה, ישבה ידי אישה אחת, אמרה לי, אתה יודע מי שהיה בן דוד שלי שנפטר שם, אתה מי? איסר הקטן. אז אמרתי לה, סיפרת לה את הסיפור הזה, אומרת, תשמע, אני לא יודעת הרבה מה זה, אבל אני יודעת שהוא טיפל בשני בחורים צעירים. אני לא יודע אם זה אתה היית או מישהו אחר היה שם. זה מה שהיא אמרה לי. זה חלום, אני לא בטוח. לא יודע. אבל תהיה יותר ממוקד, מה בעצם עשית איתו? אנחנו חיפשנו את המקום איפה שבגין היה גר. בסוף מצאנו את זה. כדי מה? כדי מה לעשות? היה הרי מלחמה אז, קודם, בסזון הגדול. ולא הצליחו להגיע לאיזושהי משוואות, אז רצו להמשיך שוב פעם בדברים קטנים רק. רצו לדעת את הכתובת שלו, איפה שהוא גר, בידי שיוכלו להשגיח עליו בצורה יותר מסיבית. הייתי חודשיים בתל אביב, מצאתי את המקום, משום שהיינו עוקבים אחרי אלה שהיו לכם, כי היינו ילדים, אז אף אחד לא שם לב לזה. והגענו לשם, מצאנו את המקום, וזהו, וזה נגמר התפקיד שהיינו, הייתי חודשיים שם, חזרתי בחזרה למסעדה, אז כבר עברנו אז אזות יעקב. ואז הגיעה קבוצה מתל אביב, שהיו יושבים ברחוב אלנבי, בבית קפה שקראו לזה ברוקלין. עכשיו, מישהו כתב ספר, עכשיו, בספר הוא כותב שהייתה הכשרת ברוקלין. לא דובים ולא יער. למה? משום שהיו בסך הכל 5 או 6 אנשים. אחד מהם היה הרצל שפיר. שמעת עליו? הרצל שפיר היה מועמד לרמטכ"לות מול רפול. ומכיוון שלא קיבל את זה, הוא נהיה מפכ"ל. אז הפכו את השם ממפכ"ל לרמפכ"ל. למה? רמטכ"ל ומפכ"ל. את שומעת? אז הוא היה כמה חודשים שם, הוא מצא מה שנקרא התפוז. והוא רצה להוציא את זה, לפתוח את זה, אז שר הבצר בורג זרק אותו. משום שזה היה דבר שהם לא רצו הדתיים שידעו מה שקרה. אני יודע שהוא התרתן פעם שנייה משום שאשתו מתה, התרתן בחורה שאני לא רוצה להגיד מישהי, שהייתה אישיות מסוימת. הוא נולד בחברון, והיה אחד מהילדים שנשאר מתחת למיטה וניצל. זה, אני הייתי ממקף שלהם. ויש תמונה פה שהוא מצולם שם, בצפת. אני גמרתי, אחרי כן עברנו ל... היינו ב... גינוסר. לגליל. לזה, לחולתה. ושם הדרכתי שם חבלה. ושם פגשתי לראשונה בחור
בשם אליעזר בן אבט, שאחרי כן נהרג על ידי בני ביושה. ומשם היינו יוצאים כל לילה לאמבושים. אתה יודעת מה זה אמבוש? היה לנו את הבגדים שלנו, הבגדי חקי, לא קיבלנו בגדים, כלום. בגדים, והיה קור אימים בחורף. היינו שוכבים על הרצפה שם, רוצים יד אחת מהשנייה, משני הצדדים, ומשחקים הידיים, בגלל שלא נרדם. היינו מחכים שהגיע, שהיה מגיע אוטו, או מסוריה, או מלבנון, אז היו נוסעים בלי אורות. זה היו הערבים שהיו מגיעים משם. ואיך שמענו את שאוטו מגיע? הרצפה, הכביש, כשאתה נוסע עם רכב, זה עושה רעש. אתה שומע את זה? היינו שוכבים עם האוזן על הכביש, כשאני שומע איך הם מתקרב, היינו שמים בלוק של איזה אבן גדולה על הרצפה, אותו היה מתהפך. וזה עבדנו, אני חושב, כמה חודשים, אחרי זה נפסק ויצאנו בחזרה לאיזשהו מקום אחר, לנו הביא אותנו אז, חזרנו בחזרה לשדות יעקב, ויצאנו אחרי כן לפעולות, כן, משם גם יצאנו להעביר מעפילים שהגיעו מעיראק. היינו נוסעים... באיזה שנה זה היה? 47. היינו מגיעים למעוז חיים, עוברים את הנחל, את הירדן, אז היה מגיע עד המים, היו מגיעים עד הברכיים, ועוברים איזה 5 קילומטר לתוך בירדן, ואז היה מגיע בדואי עם, עם גוף של אנשים, היינו עוברים את הילדים בחזרה, אוטו, מסע היה מחכה בחוץ, היינו נוסעים איתם לחוף החלוץ בתל אביב, בחיפה, מורידים אותם שם, ומשם חילקו אותם לקיבוצים. ככה זה היה כמעט כל לילה וכל לילה ככה יצא. בלילה אחד הגיעה, אני זוכר, אישה, שנראתה לי כמו תימניה, אני לא יודע, בכל אופן, אז גם לא הבנתי בין זה ובין זה, משהו של... והגיע עם ילד קטן. היינו יוצאים כמעט 3 או 4 פעמים בשבוע. ולילה אחד הגיעה קבוצה של אנשים, מעבירים אותם, מורידים אותם בחיפה וחוזרים בחזרה. ולילה אחד הגיעה אישה עם ילד קטן על הידיים, והיה לה תיק צד גדול כזה. לקחת את הילד, שם אותו על הכתפיים שלי, ועברנו את הנחל, עלינו לאוטו, וכשהגענו לרדת בחוף החלוץ, התיק שהיה, אמרתי, כזה בשלך. לא יודעת מה, פתחתי, קיבלתי שוק. היה מלא עם זהב. העיראקים היו יודעים שיש להם זהב. אמרתי, אם אתה לוקחת בחזרה, אני לוקח אותה בחזרה עד סושי. לא, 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 אל תקחי את זה בחזרה, זה שלך. אני לא יודע אם אני מערבב את האישה הזאת עם אישה אחרת, אבל כשגרנו בתל אביב תקופה מסוימת, נכנס מודעה בעיתון, אז אשתי הייתה בהיריון, אני חושב, או שכבר הייתה אחרי לידה, מודעה שאנחנו מחפשים עוזרת בית. בשביל לעזור לי, הופיעה אישה אחת שהייתה צנומה, בלילה אתה לא יכול לדעת אם זה, היא או לא היא. והיא עבדה, בשביל מאיפה את, אז היא אמרה, בבית שמש. בית שמש? מה זה? כן, בעלי קיבל עבודה שם איפה שעשו את זה, את המנועים למכוניות. והוא עובד שם, ואני צריכה להרוויח עוד פרנסה, אז אני בא. אז שאלת, מאיפה את? באת באופן, אחרי פעם שנייה, אמרת, אני מעיראק. עליתי ב-46 או עם 7. אני לא בטוח שאת היא. אבל לפי הגוף שלה שהכרת בלילה, ויש לי זיכרון טוב, זה 100% הייתה הבחורה הזאת. אני לא יודע. אני רק מספר דמיון של ילד בן 16-17. חזרנו בחזרה לאשדות יעקב, ואז הייתי ממקף של הקבוצה הזאת שלהם, שהם היו תל אביבים, וזו הייתה קבוצה מאורגנת כולה, אלה הקימו את קיבוץ ספתח בגליל. אז בשבילהם לחנך תל אביבניקים, זה לא היה, אז לקחו אותי, הממן אמרתי, תדריך אתה אותם. הדרכתי אותם. ואז קיבלנו עבודות בניקוי התעלות של
של זה שבנה את המ... את ה... את החשמל. והם היו מביא, הבריטי היה, ושילמו, הבריטים שילמו לעובדים, לנו, לאחר מקבל מטל הקיבוץ, שתי ליות ליום. זה המשכורת של הקיבוץ, קיבל כסף את זה. אמר, אני זכר בשם שלו, עוד מעט, אני זכר בזה. וכשהיינו באים בבוקר, בלילה, היו מביאים את החורנים, מהחורן, שהיו באים לעבוד שם. ואנחנו היינו באים בשעה 7:30-8, המפקח על המקום היה בריטי, שבשעה 8 היה עוזב. כשהוא היה עוזב, במקום שאנחנו נעבוד, לקחנו את האחוריים שהם עושים לעבודה בשבילנו. והיינו, היו צינורות שהיו למטה, היו כד, מעקה שהיה יורד למטה לתוך המים, בשביל לנקות את התעלות שם, אז אנחנו מצאנו פטנט איך לעבוד, איך שאנחנו לא נצטרך לעבוד, היינו נותנים להם את העבודה, ואומרים להם, אם אתם לא נוגעים, אם אתם רוצים, יורדים למטה ונוגעים בעמוד הזה, אתם תקבלו זרם. הוא חרש, חרש, אתה... כחלית, תמנק, תנתונת, כחומים, עד שגיע החשמל. אומרים, אז אמרו גם כן, שאנשים לנו אז באוהלים, אז הם קיבלו אור אחד רק. אז הוא נתן להם עוד אחד שיכלו לראות, אז עשו שביתה. בשביל זה אומרים שעובדי החשמל עובדו לפי הפטנט הזה, והמשכורות שהם קיבלו עוד משכורות אחרת. הוא חרש עצים, הוא מתח חוטים, הוא מתח עד השמיים. אני זוכר בשיר הזה, זה יצא לי מהראש. בקיצור, עבדנו שם כמה חודשים, ואחרי כן התחילה נדידה, משם התפרקנו, הגענו פעם, משם הגענו להר כנען. יש לי מספר אישי ככה, מתקופת... מה המספר האישי בפרק? 1660. אני אראה לך משהו. קיבלתי גם תעודת זהות, מספר תעודת זהות, 39394. למה קיבלנו את זה? משום כשהיינו בקורס חבלנים, פחדו שאם קרה לנו משהו, שיהיה לנו משהו שנוכל לזהות. אז הכרטיס, המספר האישי זה 1660, והיה לי בעיות במספר הזה אחרי כן, אני אספר לך את זה. ותעודת זהות גם כן. אז תעודת זהות אחת של משטר הבריטי, אחת מכיס אחד, ‫את השני מצד שני שלנו, לא להתבלבל. Yeah. ‫אני בגיל 10 רציתי ללכת למכונות, ‫אמרו לי, אני לא עובד, אמרו לי, ‫אמרו לי, אין. ‫אמרתי, אין? בסדר, ‫אז אני הולך לביתר, רק לביתר. ‫סילך למכונות עולים. ‫איזה חולצה הייתה שם במכונות? ‫חולצה ושרוך, איזה חולצה ושרוך? ‫חולצה הייתה וכפתורים, בלי שרוך. ‫השרוך זה היה, אדום היה של הנוער העובד, ‫והלבן של המכונות, של... של ‫אמרה, נו, השומר הצעיר, ‫הסוח הלבן יש. ‫לא היו אז נועד דתי, לא היה. ‫היה בית ספר אחד בתל אביב, ‫ברחוב משורות רוטשילד בילו, ‫והיה עוד בית ספר אחד, ‫תיכון, ברחוב בוגרצ'וב. ‫זה הכול היה, לא היה יותר. ‫ומה עשית במסגרת של מחנות העולים? ‫מה עשיתם שם? ‫היינו יוצאים קודם כול... בחופשים היינו יוצאים למחנות עבודה. היינו במחנה עבודה בבית השיטה, בכתיף של תירס. ואני זוכר שהיה פתאום הודעה מיד להפסיק משום שברל כצנלסון נפטר. זה היה ב-42 אני חושב, 43 משהו כזה. יצאנו לטיולים בכל החגים, עברנו את הארץ מלמעלה עד למטה, בטיולים. עברנו כל אורך, מהצפון לדרום, מערב ומזרח. יותר מאוחר עברנו את כל הדברים האלה גם בפלמ"ח. במחנות העולים הייתה תקופה הכי יפה שלי. אחרי כן התאחדו מחנות העולים עם גורדוניה, וקראו לזה התנועה המאוחדת. חצי מאיתנו
הלך התנועה המאוחדת וחצי נשאר במחנות העולים. החצי של התנועה המאוחדת היה עם אשר ידלין. שמעת עליו? אשר ידלין היה אמור להיות שר האוצר. לא, נגיד הבנק. ומצאו שהוא היה משוחד עם משהו, קיבל בצוהר, ואחר כך נעזב את... אבל הוא הקים את התנועה המאוחדת. הוא היה מקיבוץ. הוא היה מזכיר של הקיבוץ, ואחר כך נהיה... היה דימין של... של, של, של של בן גוריון, אני חושב. חמדיה. אוקיי, בוא נמשיך לפלמ"ח. כן, בפלמ"ח. נחזור לפלמ"ח. בסדר. גמרתי את הקורס, שם הנחיתי שם. אחרי כן יצאנו בחזרה להר כנען, ובהר כנען ישבנו שם בהכנה לתחילת המלחמה. אני זוכר שהפעולה הראשונה שהשתתפתי בה, ירדנו וגם כותבים על זה, וזה גם כשקר שאין שני, שאלנו הרבה אוכל שם, הרבה אוכל, בטח. כלום לא היה לנו. קיבלנו פרוסת לחם, סרדין וכוס מים. זה מה שהיה האוכל שלנו. העובדה שבאחד הספרים כתבו שבשבת הבוקר אנחנו נוצאים למראה בשדה, לאכול עשב. ויצאנו, ירדנו דרך מהצד המזרחי של הגבעה, ירדנו למטה, עברנו את המחסום של הבריטים שם, על יד, בכניסה ל... ומתח חוטים, ומתח עד השמיים, ומכלום לא יצא אור, משהו כזה. הוא היה הזקן השני. הזקן הראשון היה בן גוריון, והסגן השני הוא היה השני, ויצחק שדה היה השלישי. תפסת את זה. נחשמל הוא נחשמל את כל הארץ, בני הרשת והעמל על הים. אני זוכר את המון. טוב, בקיצור, יצאנו, ירדנו למטה, את ראש פינה. בראש פינה היה מחסום של הבריטים. מחסום של הבריטים לגליל. בכמה מקומות פה כשכותבים ספרים, בואי נגיד ככה, כותבים שהבריטים עשו לנו טובה, בנו את המשטרות האלה, עזרו לנו, לקחו אותנו לבתי חולים. שקר שלא היה כמותו, האנגלים שנאו אותנו שנאת מוות. שנאת מוות, ממש ככה. ואנחנו לא עשינו להם כוח בצרות כמו שהאצל עשה להם, האצל והלכי. אבל אין לזה שום קשר אחד מהשני. וירדנו מצד שני, הגענו, היה כפר ממול חולטה, ממול עליית השחר, ערבי, בדיוק ממול. ויש לי גם זיכרון מזה, דרך אגב, אספר לך את זה. והגענו לשם, היה לנו גרזן, חולצה בלי גופייה, מכנסיים, אני לא יודע אם היו יותר טובים בכלל. לא היו לנו בגדים בכלל. והיינו, היה השיר שאמר שאם לא נאכל, תדבק הבטן לגב. משום שהיינו רזים, ראו את העצמות שלנו. הגענו לכפר, זה היה כפר, אני חושב שהיו שם בסך הכל איזה 10 משפחות. היו לנו רימונים, והיו לנו, והיה גרזם של לפתוח את הבתים מצריך. ואם זה היה היום, אז היו עומדים למשפט. והם, כל פעם שהיה עובר אוטו לגליל, היו פותחים באש עליו. ולהיכנס לילד השחר היה סכנת מוות. באנו לשם בלילה, קבוצה קטנה, כיתה, באנו לשם. וגם כן שלחו אנשים שלמדו קצת חבלה. והייתי ביניהם גם כן. היינו חותכים את הדלת עם גרזן, פותחים רימון וזורקים בתוך, סוגרים את הדלת.
יותר מוכר עשינו את זה גם בצפת. ובמשך הלילה גמרנו את כל הבית הזה, אז היו איזה 10 חדרים שם. ונהיה שקט. לפני איזה 15 שנה או 20 שנה יצאתי לטיול לגליל מהעבודה של אשתי. והגענו לזה, איפה שהייתה פעם החולתה, החולה. ובחור שם עוד להסביר, אמרת, סליחה, אני יכול להפקיר לך לרגע? אז אני אומר לו, מאיפה אתה? אז אני מקיבוץ רעיית השחר. שאלתי בן כמה שהוא, צעיר בחוץ, 30 ומשהו. אמר לי, אתה זוכר שלכם פעם כפר מעול לכם? מה פתאום? לא היה? ברור שלא היה. אתה בטוח? רגע, אני אשאל. רואים את הטלפון שלו? כן, מאיפה אתה יודע? אז אני אומר, הוא עוד קיים שם? כפר הזה. לא, חיסלו אותו. זה היה מ-47 עד לפני איזה 20 שנה. אף אחד לא ידע שהיה שם כפר לפני זה. אנחנו ניסלנו את הקיבוץ משום שהיו יורים לקיבוץ כל הזמן. חזרנו בחזרה דרך, עלינו על אוטובוס שנוסע לצפת, ובדלת האחורית היה מסודר בכל האוטובוס של אגד שהמקום מחסן בשביל בתוך רימונים. בדלת האחורית. באוטובוסים אז היו, אחרי כן פגשתי את האישה הנחמדה שלי באוטובוס גם כן. זה יותר מוכר. ושמנו את הרימונים בתוכו, ותגרסם בתוך, ככה, בתוכו. נכנס, אני זוכר, בריטיש קטן, בריטי חיילצ'יק. נכנס ואומר שהוא רוצה לבדוק, הוא בא לידי, אני פותח את החולצה, הוא ראה את הגרסם, קפץ דרך חלון החולצה. נבהל, הוא גרסם. גרסם, את יודעת, נעלם. עברנו את המחסום בלי שום בעיות, אם עוצרים אותנו, היו מלכים אותו לכלם, שהיו לנו רימונים שם בתוכו. אני מחזר לצפת. יום אחד אנחנו יושבים, אנחנו נשארנו שם במקום, ישבנו במתי מלון מהודרים, אבל לא היה לנו טיפת אוכל. יום אחד מגיע ילד אחד, אי אפשר להגיע לשם, זה היה הצור, הבריטי הצור שם. מגיע ילד אחד, קטן, והוא אומר, באתי ללחם. הוא אומר, מאיפה אתה? פתח תקווה. פתח תקווה? כן, הוא אומר, אני רוצה להיות חייל. וכמה אתה? בן 16, בואי נה, תיכנס. לקחת תחת החוסות שלי, שאני הייתי ממקף. מדעתי, מה השם שלך? ג'יבלי. ג'יבלי הקטן, הוא אומר לי. בסדר. נלחמנו כל הדרך, הוא היה איתנו בכל המלחמות, בכל המלחמות, עד שהשתחררנו, הוא כבר לא היה. ביום אחד אני עובר בכיכר דיזנגוף, פתאום אני רואה ג'יבלי, הולך עם מדים. ג'יבלי, מה זה? היית בצבא? אבל כן, תפסו אותי בגיל 18, לקחו אותו לצבא. יותר מאוחר הוא היה אחד מהחיים המאוד מפורסמים שהיה ליחידות שלהם. יום אחד אני קורא בעיתון, שאופר זה שהסגן של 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 לפיד אופר שלח כן הוא הסמנ הוא את יודעת מי שזה בלפיד אחד השרים של הוא כתב עם עין אחת יש לו כן הוא כתב פעם בעיתון מודעה מי הכיר את ג'יבלי הקטן אז אני מתיישב וכותב לו מכתב שולח את זה בפקס אישית אליו עד היום הוא קיבלתי תשובה. אז אני מדבר עם הבן שלו, הבן שלו חזר בתשובה, למשל שאבא שלו נתקע כאן בעבר ירדן, והיה לו חליל איתו. אז הוא התיישב, התחיל לחלל. באו הירדנים, תפסו אותו. מה אתה מחלל פה? הוא אומר, אין לי מה לעשות, אני מחלל. הביאו אותו בחזרה לישראל. והוא לחם באחת מהיחידות הטובות ביותר בארץ, ונפטר בגיל צעיר, משום שהוא היה בארבע שנים יותר צעיר ממני, אז הוא כנראה נפטר בגיל 70 ומשהו. והבן שלו סיפר לי, שאבא שלו סיפר לו שהוא היה איתנו בגליל, ואחרי כן הייתה כל הדרך עד שהשתחררנו. הוא כל הזמן היה שהוא היה ילד קטן, אסור היה ללחם. זה היה הסיפור של ג'יבלי. גמרנו שם, משם עלינו, ישבנו בהר כנען, ואז, אם את יודעת שהיה פעם סיפור עם ה-35,
הלמד ה'. את מכירה את הנוער של צה"ל? תספר לי. את היית בצבא? כן. בנוער של צה"ל אומר, דבקות למטרה. מה זאת אומרת, אם אתה צריך להגיע לאיזשהו מקום בשעה 12, אל תגיע בשעה 4. אם יש לך משהו בדרך, אל תלך יותר, תחזור בחזרה. יצאו 38 אנשים לגוש עציון. המטרה הייתה להגיע תוך שעה וחצי. אני לא יודע אם אפילו לא היה קורה מה שקרה, אם זה היה מציל את גוש עציון. משום שהגוש עציון ישבו 5,000 ערבים לרצוח בדם קר את כל היהודים. בדרך, אחד מהם לקח את הרגל, את הקרסול, לקחו אותו, שניים לקחו אותו מכל צד ולחו אותו בחזרה. היית צריך לקום, לעשות בחזרה. ממשיכים בדרך, מוצאים או שזה הייתה ערבייה עם צון, או שזה היה ערבי עם צון. אני לא יודעים עד היום. אז במקום לחסל אותו, אמרו, הלך הביתה. ואז הוא העביר את כל המסר למה שקרה, שמצאו משהו רע בדרך, ואז הערבים יצאו לפעולה וחיסלו 35 איש בדם קר. בדם קר, ממש בדם קר. אחד מהם שנפגע יותר מוחה בדרך בירושלים, היה מחנך שלי, לא מחנך, מדריך שלי במחנות העולים. שמו היה פוזה. היו שני אחים פוזה. הוא נחתך לחתיכות על ידי הערבים. עכשיו, אז הוחלט בהגנה לעשות פעולת נקם על 35, והמפקד שלנו היה בחור בשם משה קלמן. הוא היה אחד האנשים המוצלחים שהצבא אי פעם היה לו. ובגלל שהוא לא הסכים עם דעתו של בן גוריון, הוא השתחרר, הוא יצא מהצבא בתור. אז זה היה אלוף, אבל זה היה, אלוף, זה היה בעצם אלוף משנה כיום, אבל היו לו שלושה פלאפלים. הוא היה אחראי על הנגב. והוא בא להדריך אותנו לעשות פעולה להתקפה על ססה. זו הייתה הפעולה הקשה ביותר שהייתה. הוא בא למקום, תדריך אותנו, ונסע באווירון פייפר לבדוק את הדרך. ססה הייתה מוקמת בתוך עיגול של כפרים ערבים. הקו האווירי היה, הוא סיים בכל המקום, ועד לפני זה הוא בנה שולחן חול מחרמות של קש. והדריך אותנו בדיוק מה שאנחנו עושים את כל דבר ודבר, חינג את הכל לחבלנים ולסבלים, והיינו צריכים לצאת בשעה 5 אחרי הצהריים מהר כנען, אחרי התדרוך. פעם אחת שהגיע לשם במקרה טנק של בריטי ממשטרת הר כנען, אז אנחנו זרקנו גוש של סלע, ובמסכן הזה עלה לגוש הזה, התהפך לתורת העלה. אף אחד לא יודע, קרה לו את זה. לפני שיצאנו הגיע אלון ומול הכהן, שהיה המגד, ונתנו לו את ברכת הדרך. יצאנו בשעה 5 עם חומר נפץ של 20 קילו כל אחד, החבלנים, ואוכל 24 שעות במקרה שאנחנו נתקעים ולא מפסיקים. הפעולה הייתה צריכה להתחיל בשעה 12 בדיוק. סחבנו חומר של לפחות 40 או 50 קילו כל אחד. היינו צריכים להכין את עצמנו במקרה שאנחנו נתקעים שם. זה היה 35 קילומטר אווירי, אבל זה ללכת למעלה ולמטה, למעלה ולמטה, זה לפחות 45 קילומטר. לפחות. יצאנו בשעה 5, הגענו בשעה 11 וחצי בלילה. 6.5 שעות. הגענו לשם התמקן מסביב, ב-11:30, והאות D הייתה בשעה 12 לכל הפיצוצים שהיו צריכים להיות בארץ. לכל הפיצוצים. היו צריכים להיות, לפי מה שאני זוכר, על 35 איש שנהרגו. אני לא יודע כמה שהיו, אנחנו היינו במקום הכי קשה והכי קשה, הכי מאוד קשה משום מקום. זו הייתה הליכה ארוכה בתוך גוש של ערבים,
בתיאת הערבים, יש להם תמיד כלבים שם, והרוח, אם היא נגדנו, אז הכלבים נובחים. זה סיפור, זה פשוט. והיה לנו מישהו עם חצוצרה, שבשעה 12 בדיוק הפעולה הייתה צריכה להתחיל, החבלנים רצו, שמו את החום הנפש שלהם, ולא כל אחד הדליק. היו פתילים בגודל כזה, שזה היה בסך הכל 4-5 שניות. אני שמעתי את הפיצוצים, אני פוצצתי בית, שמעתי פיצוצים, שמעתי מקום אחד שלא התפוצץ כמעט, היו המון פיצוצים. כשהגענו לשם, לרגע מישהו חיצרץ, ואז איזה ערבי אחד צעק, מן הדה. אז מישהו ענה לו, הדה אש, והרג אותו. וזה מה ששמעים ברמקול שם. הגענו לשם, פוצצנו את הבתים, פתאום אני זוכר, אבל אני זוכר שכשיצאנו, האח שלי אמר למפקד, לקלמן, אמר לו, משה, אני מבקש ממך, תביא את האח שלי בחזרה. אני באותה פלוגה, באותו גדוד. אמר, אל תדאג, זה יהיה בסדר, הבן אח שלך בסדר. אני פתאום שומע שאחד הבתים לא התפוצץ. אני חוזר בחזרה, היו פתילים אז, שהיו שכבו שנים בתוך סליקים. עד לא כל פתיל עבד. התקרבתי לפתיל, ראיתי שהוא חצי עובד, נתת לו סיבוב, לחצתי אותו, ופתאום הוא התפצץ, ועפתי עם הבית 10 מטר למטה. 10 מטר. היו טרסות שם. איבדתי את הכל. ואני שומע קוראים מספר 40, מספר 40, מספר 40. אני שומע, אבל אני לא יכול לענות. אתם יודעים, צריכים לזוז. כל הסיפור הזה ארך איזה 7-8 דקות, לא יותר. כל הבתים. פתאום הרמת הכל, אני בא, והגעתי. אנחנו מגיעים בכביש הראשי, אחרי שיצאה סחיבה, סחבנו, היו שני פצועים. הפצועים היו לא מירי, אלא מנפילות. הגענו לכביש הראשי, אני מסתכל, חסרה לי נעל. נעל. היה נעליים מצוינות. זה היה של הקומנדו האמריקאי. נעל, באתי נעל. יותר מאוחר, ב-78, אני פוגש יהודי אחד שכתבה את ספר הפלמ"ח. איך הגעתי אליו? הוא היה חבר קיבוץ עין החרוד. אשתו הייתה, היה לה אחות בקייפטאון. היא הייתה חולת סרטן, אז הם באו לבקר אותה ברגע האחרון, מה שאומרים. ובאנו, התמינו אותי, אשתי הייתה חברה שלה, האחות שלה, נתנו אותה לארוחת צהריים. הוא מסתכל עליו ואומר לי, לפי הצבע של השערות שלך, אתה צריך להיות בגילי בערך. אמרתי לה, כן, איפה היית? הייתי בפלמ"ח. באיזה חטיבה? מי יפתח? באיזה גדוד? בגדוד השלישי. למה? אני אגיד לך, אני כתבתי ספר הפלמ"ח. והגעתי למקום אחד חסוי. לא יודע מה זה. כתבו שמישהו איבד נעל בדרך. אמרתי לו, מצאת אותו. חזרנו בחזרה רצוצים. ממש רצוצים, אתה יודע, למה זה הלכת? חזרנו אחרי, ובדרך, לשמה, חזרה, עוד היה לנו סיפורים אחרים בדרך. כשהיה עובר אוטו בריטי, היו בתוכו תמיד שני אנשים. אחת עם היושב לפנים, ואחת מחורנית. אני קופצים על האוטו מחורנית, מורידים אוכל ממנו. הם היו נוסעים לגחר כנען. הגענו היה שמח, היו לנו בסך הכל שני פצועים קל, אז לא היו משהו במלחמה. פוצצנו או 20 או 30 בתים. שנים עברו אחרי זה, עבדתי בגליל, ואמרתי, ניכנס לססה לראות את הססה. מי היה כפר ססה, את יודעת? זה היה כפר ערבי. היו שני כפרים ערבים שגירשו אותם, אמרו להם רק כמה חודשים, ובגין הבטיח להחזיר אותם בחזרה. אני נכנס שם, מסתכל למוזיאון, אני קורא את הכל, אז אני אומר לבחור, את אחרי פה למוזיאון? כן. מי אתה? אנחנו שומר הצעיר. באמת? כן. את יודעת מי שהיה פה לפני זה? בטוח שאני יודעת. מי היה? ערבים. אתם גרשתם ערבים פה? אבל זה סוף המדינה שלנו. ואיך קיבלתם את המקום? אני לא יודעת. מה, אתה שואל אותי דברים, אני בחורה צעירה. את כל הבתים האלה פה, אנחנו פוצצנו פה. באמת?
לא ידענו מזה. יופי. אבל שומר הצעיר יושב על כפר ערבי ונלחם נגד האזרחים שלנו, נגיד, אל תעשו דברים כאלה ערבים. יופי. גמרנו שמה, התחלנו להתרכז על לעלות עונה ביוש שלה לצפת. קודם, אני חושב שהלכנו קודם לביושה. באיזה שנה אתה? 47. 47. אני חושב שזה היה... יצאנו... צפת היה אחרי כן, אני חושב, כן. כן, הלכנו לעשות את, את כיבוש... זה היה קודם, היה בתוכנית קודם. את כיבוש הבריטים עוד היו בארץ, אז צפת הייתה עוד ככה בסדר. לכבוש את, את, את משטרת נביושה, שהייתה משטרת, קראו לזה משטרת נביושה אז, ואחי הלך אז עם הקבוצה הראשונה, והוא נהג טנדר משוריין. מה זה טנדר משוריין? טנדר שבשני הצדדים היו קורות עץ, ובאמצע היה חצץ נגד פגיעות של, של נשק. וכשהוא הגיע בסיבוב, לא ידעו אז בכלל שיש הרבה ערבים, שהיו 150 ערבים בתוכו. וכשהגיע לסיבוב, הרדיאטור התפוצץ, אי אפשר להמשיך לנסוע, הוא יצא החוצה לעשות סיבוב, נפתחה אש עליהם, וארבעה אנשים שהיו מתוך, הם היו שישה בתוך הטנדר הזה, ארבעה מתוך השישה נהרגו. קיבלו פקודה לסגת, והסתלקו משם. והוחלט לעשות עוד פעולה חודש אחרי זה, פעולה שנייה. הפעולה השנייה כבר התמקדו יותר, כוח יותר גדול, שתי פלוגות אני חושב. וגם פה היה פנצ'ר, באותה הסיבה, היה צריך להגיע חומר נפץ. תראי, אני פעם קראתי באחד הגלויות שהיו מגיעות לבתי כנסת ביוב היהודי, שם היה סיפור על איש אחד, אתם סיפורים מאוד מעניינים. קראו לסיפור מעשה שהיה, באותה שורה, מעשה שהיה. תמיד הייתי קורא לזה, הדברים מאוד מאוד מעניינים. אני לא דתי במקצוע שלי. אני יהודי, ישראלי, מסורתי. ואני קורא את זה ומקבל חלחלה. אבא כותב לבן שלו, הוא אומר ככה, אני בניתי את המשטרות האלה. אם היית אומר לי שאתה הולך לפרסס את המשטרה הזאת, משטרה בנגב, הייתי אומר לך שלא תנסה, שלא תעיז, לעולם לא תוכל לפרסס את זה. כתב את זה מישהו במותיו. יותר מאוחר שמעתי את זה גם כי מהמפכ"ל של קלקוטה, של קלקוטה. הוא אומר, ואני מצטער מה שהיה, אני מקווה שלא תכעס עליי כשאני אגיע לגן עדן. ואני אפגוש אותך. הייתה איזו הרגשה הזאת? אנחנו לא ידענו מזה לפני זה, כן? הלכנו לפצץ, הם הלכו, יצאו, פלוגה אחת הייתה צריכה להיות בצפון, לעצור, במקרה שיבואו מסוריה ולבנון, פלוגה אחת כאן, פלוגה אחת פה, וחיכו לחומר נפץ שיגיע. למה הם לא ידעו לברר אם אפשר לפוצץ את המשטרה הזאת באיזושהי דרך? אני לא יודע. זה סוד כמוס. אני בטוח שידעו שיש תוכניות של סולל בונה. היו תוכניות על הבנייה שם. הם בנו את זה בצורה כזו שאפשר היה לשבת שם שישה חודשים עם ציוד מלא, נשק, אוכל, מים, הכל היה בתוכו. ולא יכולת להיכנס לשם. שום דבר לא יכול לפוצץ את זה. כלום. ידעו את זה, סולל בונה בנה את זה. למה לא אמרו את זה? תנסו בדרך, ניסו לפוצץ את זה עם 40 קילו, עם 100 קילו TNT. זה לא גרד תקיר בכלל. כלום. האוטובוס היו צריכים להגיע עם אנשים בשעה 12, 11 וחצי, הגיע ב-4 בבוקר. 4 בבוקר זה ריחת השמש כבר מהמזרח. למה? למה לצאת? נפתחה עליהם אש תופת. נהרגו 22 בחורים. חציים שנהרגו
שהיו פצועים, שהערבים יצאו החוץ וחתכו אותם לחתיכות. וגם, עכשיו יש סיפור שאני לא שמעתי, אחד מהם, ששמו היה דודו, שיר גם כן, שאמר, הוא לא יכול להבין שהוא יוכל לעשות את זה, משום שזה בלתי אפשרי בשעה כזאת, הלכת לפוצץ מקום שאנשים רואים אותך. זה כתב מישהו אחר בספר האחרון שכתב, אני לא יודע אם זה נכון. לא הייתי שם, אני לא יודע. אני יודע שהוא היה חבר של האח שלי, זה מה שאני יודע. והיה מפלה איומה, מהכשרה אחת נהרגו 12 איש. אחד מהבחורים שנהרג, שעל שמו, שאבא שלו הקים את, ה, את, ה, את, ה, זה, את, ה, את החורשה שם, בני ביושה, מוצנת כוח, היה איתי בקורס ממקפים ובקורס חבלנים. בחיפה הוא היה, יולי. ואז הוחלט לעשות פעולה שנייה, וישבנו ממול המשטרה, בחלק הדרומי, ממול המשטרה דרומה, ישבנו פלוגה שלמה שם, ואני זוכר שבא אליי הממ"מ חבלנים, הוא בא אליי ואחרים כתבו ושינו, אחרי שינו את זה, ואומר לי, אתה רוצה לעשות משהו? להתנדב? אמרתי, להתנדב? למה להתנדב? הוא אומר, אני לא יכול להכריח אותך. אמרת, אני אלך. יש לי תמונה שאני מצולם, אני צריך לחפש את זה, שאני עומד על הברכיים גבוה קצת וסופר את הקונצרטינות שהיו מצולם על המשטרה. ויושבים על ידים שניים כפופים, ויורים עלינו, והם יורים אחד, אמרו, תתכופף, תתכופף, תחטוף כדור. אמרתי, בסדר, זה יעבור, לא נורא, תן לי לגמור לספור. ספרתי עשרה קונצרטינות, וראיתי שהשעה הזו 12, כל הקונצרטינות פרוצצתי, נשארו עוד קונצרטינות אחרי זה, משום שבאותו בוקר, יום לפני זה, זרקו כבר חומר נפץ לתוך המשטרה, באווירון. למחרת הם כנראה נעלמו משם, אנחנו לא ידענו מזה. כשראיתי שאין לי יותר אפשרות, זה אומר לי, הבחור איתי שערכתי, אומר לי, בוא ניקח את החום הנפץ, נזרוק על הבונגלו. אמר לי, אנחנו חוזרים בחזרה. חזרנו בחזרה, אבל אני זוכר, הייתי ילד קטן, אז שמתי פתק בתוך החלון, אם במקרה אני אמות, שתזכרו שעשיתי למען המולדת. אם אני הייתי מת שם, לא היו רואים שום דבר ממני. זה לא לי בראש. אנחנו חוזרים בחזרה, אם אני אסרול, אני מסער. אבל לא היה לנו מספיק בונגלות. אם אתה רוצה, מחר אני אצא שוב פעם, משום שכל פעם שהיו יורים עלינו, כשפוצצנו בונגלו, היו יורים עלינו. אז הסתובבנו לצד זה ולצד זה, משום שאם היה פוצץ עלינו, היינו עפים באוויר. וזה אמרתי לו, כשאנחנו מפוצצים בונגלו, תברח לצד שני ואני לצד זה. אז הוא אומר, אתה מוכן עליו? אמרתי, כן, רק תן לי מספריים, שאני אוכל לחתוך את הקונצרטינות. יצאנו שוב פעם בזחילה, הגענו פתחתי את כל הקונצרטינות והגעתי לדלת והתחלתי לחפש את, את הצירים של הדלת. הוא אומר, מה אתה עושה בו? ברגע, אני רוצה לחפש את הצירים. מצאתי ציר אחד למעלה, ציר אחד למטה, דלת 8 מטר, 4 ו-4. לקחתי גוש TNT, שמתי בפה, לעשתי אותו, משהו TNT, כשאתה לועס אותו, אפשר למתוח אותו. ואז אתה מקבל כאב ראש היום. מתחתי אחד למעלה, על הציר למעלה, את השני למטה, שמתי פתיל בתוכו והדלקתי את זה, ועמדתי בצד. פום! כל הדלת עפה החוצה, לצד השני, כל הדלת, עם המנעול של הפתיחה. ומונח, היה מונח שם. ואז שהתחלתי לשמוע, אחרי הפיצוץ, התחלתי לשמוע את הריצה של כל הפלוגה. משום שפלוגה שרצה במרחק של 50 מטר, אתה יכול לשמוע אותם. הם שמעו את הפיצוץ, הם ידעו שנכנסנו לשם. אני רצתי, הגעתי עד לפתח למעלה עם אש. לא היה אף נפש חיה שם. אף אחד. הוא בא אליי, הממ"מ, אומר לי, בוא איתי, תפסתי ביד ככה, בוא איתי. עולה מפקד הפלוגה, אמר, תן לו עוד גבורה, תראה מה שהוא עשה פה. הוא אומר, אנחנו לא נותנים אותו עוד גבורה. ‫ייתנו פעם, אני יודע, ‫ייתנו לה עוד גבורה. ‫מה אני יכול לתת עוד גבורה? ‫אני מודה לך מאוד מה שעשית, בסדר.
לי, אותי זה בכלל לא עניין, לא, אני בכלל גם לא ידעתי מה זה עוד גבורה, מה אני, אני הולך ללחם על עוד גבורה? לא, לא, דיבורות שאני כאלה. הלכנו לישון. מישהו אחר כותב ספר, מה הוא כותב? ששני אנשים נהרגו למחרת בחצר של המשטרה מאש כוחותינו. קיבלתי הלם. למה? נכנסנו לחדר, לישון שלושה אנשים, ואני אהיה קצת אנטישמי, אבל זיכרונה לברכה. פה שכב אחד לידי, אני שכבתי כאן, אתה רואה את זה? אני שכבתי פה, עם הראש שלי כאן, ככה בצורה כזו, לכיוון הדלת. ופה שכב לידי גם עוד בחור אחד. הוא אומר לי, אליעזר, נולד לי בן. אז אני אומר לו, זה הביתה. אתה פה בסך הכל בקבוצת כנרת, אתה לא רחוק. ידנו לך ג'יפ, לא הבטיחו לי מחר לתת לי את זה. למה? זה חושך עכשיו, אי אפשר לנסוע בלילה. אסור לנסוע עם אורות. פה יש חיילים שרק הגיע מבולגריה. ואני פה פולני. הוא אמר לי, בוא נפתח את החלון, שמסגרו את החלונות. הערבים שלא יהיה, שאי אפשר להעיף פגזים בתוכו. פתחנו קצת שיקן סביר, משום זה היה דחוס. אני באמצע, אני ישן מאוד קל, כשעובר יתוש קטן בבית, כשאשתי מסובבת, אני שומע שמסובבת, אני קם, אני מתעורר, אני ישן מאוד קל, מאוד, מאז ומתמיד. אני לא צריך יותר מארבע שעות שינה, שאני אהיה ער לגמרי. אני מתעורר, נכנס קצת להביא אור. אני מתעורר ויוצא החוצה, פותח את הדלת, סוגר את הדלת, נכנס פגז, ואיפה הוא נופל, ישר איפה שאני שכבתי. חמש שניות לפני זה. בום! יש לי פיצוץ כזה, בתוך חדר קטן. אני פותח את הדלת. היום היו קוראים לזה, תאונת הלם, כן? כשיש מישהו, הלם שמקבלים. אני מסתכל, אני רואה, החלק הזה של הראש שלו דבוק על הקיר. השני חתוך, השני חצאים, חצי אחד כאן וחצי אחד שם. אני יוצא אחותה, אני אומר, חובש, תבוא מהר, תבוא מהר. מה יש לעשות שם? כלום. הוא בא, הוא אומר, בוא, סחר אותי מיד החוצה. הוא פחד שאני אקבל הלם. תראי, זה היה בראש שלי, אני ידעתי שיש לו ילד. אז אני אומר לעצמי ככה, הבחור ידע שנולד לו בן. הבן לא ידע שיש לו אבא. אני בסך הכל בן יום. אני צריך לטפל משתו. אבל אני לא יכול לעשות את זה, אני במעל מלחמה כרגע. אמרתי יום אחד שהייתה הזדמנות, אני אסע לפרידת כנרת. הגעתי פעם עד הגדר שאמרתי, אני לא יכול. לא יכולתי, לך תגיד לאישה, הבעל שלך נהרג על ידי. אז היא הייתה אומרת, מה קרה לך? למה לך לא קרה כלום? נכון? יכול להיות. אתם שלושה אנשים בחדר, אולי ברחת לפני זה? אי אפשר לדעת. התברר לי יותר מאוחר שאם היא הייתה אישה תאומה, היא נפטרה כשהוא היה בן חמש, הילד. והבחורה השנייה, האחות השנייה, אימצה אותו גם כן, וחמש שנים אחרי זה גם כן נפטרה, והוא נשאר יתום בגיל 10 או 11. אנחנו גומרים שם את העבודה, יוצאים, אני כל הזמן חושב, מה אפשר לעשות עם הדבר הזה? איך אני יכול לעבור את הדבר הזה? המשכנו. אני אגמור את הסיפור הזה, מה שקרה בסופו של דבר, ואחר כך נמשיך הלאה, בסדר? כל פעם שהיה אירוע על הקברים, לזכר הנדרים, זה יוצא ביום שישי, ערב פסח. ככה זה יוצא. איך אני אגיע בערב פסח לבחרת אל תנא, כשם כך רחוק? לא יכולתי, זה רחוק. הייתה לי עבודה, לא יכולתי לנסוע לשם. יום אחד אמרתי, לא מעניין אותי, סגרתי את העסק, אמרתי, יש לי בוי. זה היה בדיוק לפני חמש, לא, זה היה בסוף. אחרי כן, זה היה בסוף. פעם ראשונה שהגעתי לשם, נסענו לטיול, כן, ב-82. נסעתי לטיול עם אשתי ועם הילד שלי ואח שלה, למטולה, לחופשת פסח. אני יוצא החוצה, אני יושב שם כמה שבוע, כמה ימים, אני יוצא החוצה, אני רואה ג'יפים עומדים שם בחוץ, קבוצה
וכל אורך הכביש שמה. וכל הנשק מונח בתוך, והם יושבים בתוך איזה בית קפה ושותים ואוכלים. מה, אני מסתכל, סרנים, רבי סרנים, סגני אלופים, מה אתם עושים פה? תסתכל, אנשים בחוץ. רצו מהר החוץ לכולם. אמרתי לאשתי, את יודעת מה? חזר נבוא בזה, נביאו שנראה את המקום. אני נכנס לכביש שעולה למעלה, אני רואה כתוב, מצודת ישע. נרגו 28 איש, כתבו עליהם בזה, הם בנו את המקום, שם עצים שם, זה ב-82. מצודת ישע. אמרתי, רגע אחד, אני עולה למעלה קודם כל, אני בא לשם, אני רוצה להיכנס, והדלת עוד מונחת שם. הדלת מונחת. אני רואה שם, חומד שם משמר הגבול אחד, אומר, אתה רוצה לבקר פה? אמרתי, כן, פה על החלקת קבר. אמרתי, לא, אני נעשה בתוכו. ופוכו לא נכנסים. אמר, אתה רואה את הדלת הזאת? בוא אני אראה לכם שהייתה קודם. אני מראה לו, יש עזיז, שבור, חתוך, כמו עם סכין. וגם למטה. הדלת הזאת גם, הוא מסתכל, הוא אומר, מה עוד? למעלה בחדר הזה, השני מהקצה, יש חור ברצפה. הוא אומר, מה עוד? אדוני, מה עוד? אמרתי, בחדר האוכל, בקצה בצד שמאל, יש בו מים. בו מים. אתה השתגעת? אמרתי, אתה לא הולך לבדוק. ברגע אחד. קרא למפקד שלו, אני זוכר שיהיה לו שלושה כוכבים. הוא בא בריצה, הוא סיפר לו את הסיפור, אמר, יש פה איזה משוגע. כך הוא אמר לו. הוא בא, אומר, איפה המפתח? קח את המפתח. בוא למעלה. אנחנו עולים למעלה. הוא רואה את הבור על הרצפה. הוא אומר, תגיד, איך יצאת מכאן? למה יצאתי? שאת למה? היוד. היוד שהוסיפו לי להשם, זה הוציא אותי. אמא שלי חלמה באותו לילה, שהיא רואה את אבא שלי רץ מהר. לאן אתה רץ, יואל? דקין, הילד, נמצא בסכנה. זה הוציא אותי החוצה. האור שלי שפתחתי, אם הייתי פותח, לא הייתי פה. הבעל של אחייני של אשתי, שהייתה נשואה למושבניק, גם טייס וגם צנחן, אומר לי, אני לא מאמין לך, אני מוכר לראות את זה. הוא בא, הוא אומר, אתה יודע, אני שומע מה שאתה אומר לי, אני רואה את הבור כאן, תגיד לי, איך יצאת משם? מישהו שאלו שמניין איתי, הוא אומר, אני לא יכול להאמין את זה, איך יצאת? המעגלים עזר, מה אני אגיד? גמרנו את הסיפור, ואז אני החלטתי, לפני 10 שנים בערך, משהו כזה, הפעם אני מוכרח לנסוע, מה שיהיה, אני נוסע. אני לוקח את אשתי, ואני נוסע, וזה נהיה, זה נהיה של 3 שעות נהיגה. אני מגיע לשם, יש ספסלים בחוץ, ואני מתיישב, אני מתיישב פה, אשתי יושבת פה על ידי, פעם מישהו אומר, סליחה, אני יכול לשבת פה על ידכם. ואז, לפני זה עוד, כשיצא הספר הראשון, קראתי לאיש הזה, אמרתי, תשמע, עשית טעות כאן. שני אנשים לא נהרגו בחוץ, נהרגו בתוך המשטרה. הוא אומר, אנחנו לא ידענו מי שהיה במשטרה, חוצים. זה היה פעם, יש לי איזה פה שהוא שינה איזה בספר, בהוצאה השנייה, שהוא כותב, הוא כותב מה שאני אמרתי לו. כשכתבו שהיו בכלל 10 אנשים, מחלקה שלמה, היינו 2 אנשים שעשינו את זה. ופה הוא כותב את זה, כותב, יש לי זה פה. אני יושב ואומר לי, נותן את הילד שם, הוא אומר, ממה שאני זוכר ששם היה ישראל, אבל לא זוכר מה היה שם המשפחה שלו. אני מקיבוץ כנרת, אני באתי יש לה אזכרה. למה? אמרתי, אני הייתי בפיצוץ כאן. רגע, הוא אומר לי, חכה רגע, קוראים לך אליעזר פוקס? הוא אומר לו, כן. כל הקיבוץ מחפש אותך. כל הקיבוץ מחפש אותך. ידעו שהיה מישהו בשם אליעזר פוקס שיצא חי משם. אני אומר לו, מאיפה אני צריך לדעת? האם מבקשים מזה, מדור הפעמך, האם מוצאים לכתובת שלי? תשב פה, עוד מתי הוא יהיה פה. אני אומר לו, בסדר? אבל ייתכן שהוא נסע לחולטה, משום שבגלל שהוא היה מדריך בחולטה, קברו אותו בחולטה. הוא נוסע מדי פעם לחולטה לקיבוץ ההשכרה. אבל ייתכן שהוא יגיע היום. פתאום אני רואה בחור גבוה, אבא. ממש אבא. בדיוק כמו אבא. אני אומר, זהו? הוא אומר, כן, כן, אל תדבר, אני אכיר לך אותו.
בסדר, אני, כשהוא מגיע, אני קם, נותן לו יד, ואני אומר אליעזר, אשתו נמוכה והוא גבר, פתאום הוא הופ, הוא מבד להכרה. אשתו תופסת אותו, ממש התעלף. ידעו שהיה מישהו שיצא חיים משם. ואף אחד לא דיבר על זה בכלל. שכחו אותי. היו דברים יותר מסובכים בנגב. אני אספיק לספר לך את זה. הוא אומר, דבר ראשון מה שהוא אומר לי, כשפתח את הפה, הוא אומר לי, אני רוצה שתראה לי איפה אבא שלי בדיוק נהרג. אשתו אומרת לי, תיזהר משום שהוא מאוד מאוד עזבני. הוא אף פעם לא שמע לה, הוא לא ידע מה קרה שם, הוא רוצה לדעת את הכל, אבל זה יכאב לו. אז אני אומר, זה יוציא אותו מההלם הזה. הוא נשאר מההלם הזה הרבה זמן. אני הלכתי לזה, לקצין שלנו, שהוא כבר הכיר אותי, פתר את הדלת, נכנס לתוכו, אני אומר, הנה פה. איך הוא היה? עמד לו את הכל. הוא הסתלם איתי שם, הוא רצה... והוא הראית לו איפה שאני שכחת בדיוק, והוא ראה את הבור שם מאוד. והיה כבר קשר בינינו, קצת, לא הרבה. דבר ראשון שעשיתי, כשחזרתי אחרי כן משם, הלכתי לברר מי שנותן את האותות ושמות ואתרים. יש במשרד ראש הממשלה קבוצה של 60 מי שנותנים שמות ואתרים, משלמים שמות. הלכתי שם וביקשתי פגישה עם מישהו שמנהל את זה. איך קראו לשם האתר? בבקשה? איך קראו לשם האתר? ב-1950 נתנו לזה שם מצודת ישע, משום שמושב, כן. אבל זה היה לפני זה מצודת כוח. למה? משום זה 28 איש נהרגו שם.